מי זה אוטוגו, מה זה אוטוגו, ואיזה ערך מוסף אדיר יש לך לתת ללקוחות, לא רק לקהל העסקי, גם לקהל הפרטי, כי אני לא חושב שאנשים מבינים. קודם כל, רועי, אני חושב שמה שאנחנו רואים פה מסביב עושה אמרה מאוד מאוד חזקה. זה אחד האמרות שאנחנו לא צריכים להגיד אותם, יש דברים שאפשר לראות. מי זה אוטוגו? אוטוגו, אנחנו פועלים כבר 10 שנים בשוק הרכב, ואנחנו בשנים האחרונות התחלנו להיות יבואנים. כל הדבר הזה שלקוח הולך לקנות רכב, הוא היה הולך לראות את הרכב, ואם הוא רוצה לראות את הדגם הזה ואת הדגם הזה, אז הוא צריך ללכת מהיבואן הזה ליבואן הזה, ליבואן הזה, אנחנו בעצם יצרנו קמפוס אחד שיש לך את הכל. אתה רוצה לבוא לקנות טויוטה, יש לך טויוטה. אתה רוצה לבוא לשאול גם טויוטה וגם מזדה וגם GMC וגם שברולט, אז יש לך גם את זה. אתה רוצה לקנות רכב חשמלי, אתה רוצה לקנות רכב לא חשמלי, יש לך גם את זה. אתה רוצה לעשות את הרכב במימון, גם את זה יעשו לך. אתה רוצה ריביות טובות, גם את זה יעשו לך. בעצם, כשאתה נכנס אלינו, יש לך את כל המוצרים שאתה רוצה במקום אחד. אתה יכול להתלבט על כל המוצרים. אתה לא חייב לבוא לשבת בסוכנות, שאומרים לך רק רכב אחד, אנחנו מוכרים רק את היבואן הזה, בוא תראה, אז אם אתה רוצה יבואן אחר, אז תלך להתייעץ. לא, אנחנו נשב ואנחנו נתייעץ איתך יחד, נשב איתך יחד ונחשוב למה הרכב הזה טוב בשבילך ולמה היבואן הזה טוב בשבילך. אנחנו לא נגביל אותך ליבואן אחד. אצלנו יש הכל. כשאתה נכנס לקניון, אתה לא רוצה להיכנס לקניון שיש בו רק חנות אחת. אני רוצה להיכנס לקניון שיש לי בו הרבה חנויות, שאני אכנס גם לחנות הזאת וגם לחנות הזאת וגם לחנות הזאת. אז בעצם זה מה שאנחנו יצרנו. אז זה אנחנו בשנים האחרונות, ב10 שנים האחרונות, אנחנו מביאים את הבשורה הזאת ללקוחות שאצלנו אתה נכנס, יש לך את הכל. אתה יכול לבוא ויש לך את הכל. אם זה המימונים, אם זה סוגי הרכבים, אם זה ריביות הנמוכות בישראל, בגלל זה גם אנחנו יכולים לבוא ולתת ללקוחות שלנו את הריביות הנמוכות בישראל, את העסקאות הטובות בישראל, הכל אצלנו במקום אחד. לפעמים לא יודעים איך לפנות לאוטוגו. אז אנחנו מוכרים ללקוחות גם שרוצים פיקנטו, גם שרוצים שברולט ספארק, וגם שרוצים ספורטאז' או טוסון, וגם שרוצים רכב 7 מקומות, וגם שרוצים רכב חשמלי, וגם שרוצים רכב לא חשמלי, וגם שרוצים רכבים מסחריים, וגם שרוצים רכבי יוקרה. בעצם אנחנו, כמו שאמרתי, קניון. לקוח יכול לבוא ולקבל כל דבר שהוא רוצה. גם רכבי יוקרה, גם רכבים קטנים, גם רכבי עבודה. הכל, הכל, הכל כאן. הכל כאן. אתה רוצה רכב גם לאשתך, גם לבת וגם לעסק, יש לך את זה פה. תבוא לפה, אתה לא צריך ללכת ולהסתובב. אתה רוצה שיעשו לך מימון כזה או מימון כזה, אתה רוצה חצי מימון, אתה רוצה בלי מימון, הכל אתה יכול לבוא ולעשות כאן אצלנו. זה מה שטוב אצלנו. וכמובן, שירות טוב ללקוח שמבינים את הצרכים של הלקוח. ברגע שאתה בא למקום שיש לו את הכל, הוא יכול לשמוע על הצרכים שלך. כשאתה בא למקום שהוא מוגבל באפשרויות והוא יכול למכור לך רק את 3 דברים האלה, הוא חייב לקחת אותך למקום שלו. פה אנחנו בנויים ממקום של כל דבר שתרצה. אם תרצה את הרכב הזה או את הרכב הזה או את הרכב הזה, תמיד אני יכול לבנות את החליפה כמו שאתה רוצה אותה. מה שיהיה הכי טוב לך. אני לא צריך לקחת את המידות שלי אליך, אני לקחת את המידות שלך אליי. אני רוצה לקדם שללקוח יהיה טוב. זה הכי חשוב.